ב-2006 אני התחתנתי, ובדיוק באותו זמן אחי היה באוסטרליה בטיול, והוא שלח לי ברכת וידאו במייל. ואני זוכר שפתחתי את זה, מיד סגרתי ואמרתי לו, מה אתה משוגע? כולם יכולים לראות את זה. הקטע שאתה יכול לייצר סרטון ולהפיץ אותו לכל העולם בקליק, אז ב-2006, שזה לפני 10 שנים, זה פשוט הטריף אותי. ואחרי חודש כבר פתחנו את ננוק מדברים וידאו כחברת הפקה, שזה הקטע שלה. אנחנו יודעים לעשות סרטונים ליוטיוב. יוטיוב בשבילי היא המהפכה הדיגיטלית על ספידים. כאילו זה משהו שמרגע הולדתו שינה את העולם לטוב ולרע. מעולם לא היה לכל כך הרבה אנשים כל כך הרבה כוח, וכל מי שמשווק את העסק שלו דרך סרטוני וידאו חייב להיות נוכח במקום שאליו הולכים אנשים שהם רוצים לעשות וידאו. זה עד כדי כך פשוט. ולצערי המון עסקים קטנים בארץ לא משתמשים ביוטיוב, או משתמשים ביוטיוב רק בתוך מחסן, שמבחינתי בתור אחד שחי את היוטיוב 10 שנים, זה סוג של טרגדיה. הקורס יוטיוב מאסטר נולד מתוך הצורך הזה של עסקים להשתלט על הטלוויזיה הגדולה בעולם. כאילו לקחת את הסרטים שלך ולהביא אותם לעמוד הראשון ביוטיוב, ולהביא אותם לעמוד הראשון בגוגל, ושכל פעם שמחפשים, שהגיעו אליך. זה הסיפור כאן, וזה מה שיוטיוב מאסטר מלמד אותך. זה קל, זה פשוט, וזה פשוט דורש להתחיל לדבר יוטיובית.